קהל קדוש פתח תקווה, ערב טוב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. Amen. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה שנמצא כאן בכל הברכות כולם, Amen. ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. Amen. השם יברך את לירן היקר, שבעזרת השם ככה דאג לערב הזה, שלא רק יהיה היום, השיעור הזה, עד לפני... יצא להביא איפה, לא פה? יצא להביא יצא להביא רק שחיכינו לו שהוא יבוא. הוא עוד מבריז לנו עוד פעם, יאללה. השיעור הזה מתקיים, אני לא יודע אם אתם יודעים, כל חודש כמעט בפתח תקווה. בבית של מוטי, בבית של... בבית של האנשים הקדושים האלה פה, לירן ואשתו היקרה, החם שלו, החמה שלו, המשפחה שלו, הדוד. ואנחנו כמעט כל חודש קיימים את השיעור הזה, מצולם, במרפסת, בפנטאוז, אני יודע שם איפשהו, אתה מקבל קור חום אימים בחוץ, תעקר לך למעלה. לא יודע איך זה קורה, אבל אצל מוטי שם הכל קורה. והשתבח שמו לעד כמעט כל חודש שיעור. הפעם, הבת שלי הגדולה, שהיא מאוד אוהבת את הזוג הזה, נוי ולירן, אז באמת היא אמרה לי, וואלה, שכנעתי אותם, דיברתי איתם, סגרנו שהפעם נעשה את זה בית כנסת. אז ממש אני חושב שבדקות, שעות האחרונות, העברנו את זה מבית לבית כנסת, והשתבח שמו לעד, פתח תקווה פה, איזה כיף לראות עוד קהל, חוץ מהקהל המשפחתי של מוטי והדוד שלו, והשתבח שמו אח שלו, והשתבח שמו לעד. פתח תקווה. שיעור המשך שלי לשיעור בחולון, שדיברתי על כל העניין של דת, יהדות, אהבת התורה, חרדים. מי שראה את השיעור והבין אותו נכון, הבין שאני הכי בעד תורה והכי אוהב לומדי תורה, אבל בתנאי שהם באמת לומדים תורה ולא לומדים לדבר על אחרים או על התורה של אחרים, ושהתורה צריכה להיות נקייה. זו הייתה הכוונה שלי. מי שראה את כל השיעור אז הבין כמה חשוב לי שלא נחלל שם שמיים. אבל היום בהמשך ישיר מהשיעור הזה, אני רוצה לדבר על דבר שאו לא ידענו מספיק, או שכחנו חס ושלום, או אנחנו צריכים חידוד בנושא, כי דיברתי על זה כמה פעמים בשיעורים שלי, ברוך השם, אבל היום אני רוצה שנחדד את הנושא הזה ביותר. אז הבאתי פה כמה גמרות, גם שבת למד ג' ברכות ח' ועוד כמה וכמה מקורות וגמרות ונפש החיים חלק ד' על התורה ועוד כמה מקומות שהבאתי היום באמת לשיעור, שאם נשב ונקשיב אנחנו נחכים, נבין ואולי נלמד באמת מה מחזיק את העולם. היום בעזרת השם אני רוצה ללמוד את הפסוק איתכם ביחד שכתוב לנו בתורה הקדושה. וככה גם מביא על הפסוק הזה ספר נפש החיים לרב הקדוש הרב חיים מוולוז'ין בשער ד' ששם הוא מביא את כל חשיבות לימוד התורה. למה באמת מוטי חשוב ללמוד תורה? למה בעצם חשוב ללמוד תורה? למה שאני מדבר על ערך לימוד התורה אני גם רוצה לדעת לא רק מה הערך שלה והשכר, גם מה החשיבות שלה, ואם נשאב היום ללמוד את זה ביחד אנחנו נבין היום, לא יש שאלות, למה חשוב ללמוד תורה? למה חשוב שבעלך יהיה בן תורה? למה חשוב שהבן שלך יאהב תורה? ולמה חשוב שאימא שלך תאהב תורה? ולמה חשוב שהבת שלך תמות על התורה? ולמה חשוב שאשתך ובעלך יאהבו את התורה? לא רק יאהבו. כי ספק אם יש הרבה שאוהבים את התורה, אוהבים אותה מאוד. היום נלמד את זה ביחד. אם יש שאלות, כמו שנתתי גם לפני, לשאול כמו שהיא שאלה, למה עזרת אנשים ככה, וכו' וכו', ולמה בנט הוא בנט. ניתן לכם לשאול גם בסוף שאלות. פתח תקווה, אומרת התורה הקדושה, עץ חיים למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. אומר הרב הקדוש הרב חיים מוולוז'ין, הוא אומר עץ חיים היא למחזיקים בה, היא ממש עץ. אדם שמחזיק בתורה הוא מחזיק עץ, ומי שתומך בתורה הזו, בעץ הזה הוא מאושר. אדם שמשקה את העץ שלו, תומך בעץ, מה זה תומך? מיישר אותו, שם לו מקל, שלא יגדל עקום, משקה אותו, מטפל בו, גוזם אותו בזמן, מייפה אותו, מסדר, כותף בזמן, לא כותב לפני שזה בוסר, ולא מפספס את הכתיפה מהעץ שזה כבר נרכב. אדם שתומך בעץ, אז בעצם הוא מאושר. למה? פריו ייתן ביתו, ועלה הוא לא ייבול, וכל אשר יעשה... יצליח. אומר הרב חיים מוולוז'ין, אדם צריך לדעת
כתוב לנו בתורה, כי האדם עץ השדה. כמו שהבן אדם, ככה עץ. אין שוני. לאדם יש רגליים, אלה שמחזיקות אותו. לעץ יש שורשים, מה שמחזיק אותו. הרגליים שלנו על האדמה, מה שבעצם מחזיק אותנו. העץ רגליים שלו בתוך האדמה, מה שבעצם מחזיקות אותו. לעץ יש גזע, לנו יש רגליים. לעץ יש ענפים, לנו יש ידיים. האצבעות שלנו משמשות, עושות, נוגעות, לוקחות, תופסות, כמו הפירות. ויש לנו את הראש, וכו' וכו', אדם, עץ השדה. אם העץ לא יקבל מים, לא יהיה לו רוח, העץ הזה יקרוס, ימות, יתייבש. אדם, מה צריך? אדם צריך מים לשתות. אדם צריך לנשום. האדם הוא עץ השדה. אומרת התורה הקדושה, וככה מביא הרב חיים מוולוז'ין. כן. פשט הפסוק שהאדם הוא עץ השדה, ופשט הפסוק שעץ חיים למחזיקים בה, תומכי המאושר. אומר מה שעכשיו אמרנו זה פשט הפסוק. אבל יש יותר מפשט לפסוק הזה. ומה יותר? אומר הרב חיים מוולוז'ין, אומר, תאר לך בן אדם עכשיו נסע למפלי הניאגרה. מקום יפה. אם אני לא טועה, הייתי שם כמה פעמים, אז אני לא טועה. אבל אם אני לא טועה, המקום הזה הוא אחד מפילי, שבע פילי עולם. מפלי הניאגרה, זה מקום דרך אגב, שאתה רואה אותו בצד אחד מארצות הברית, מבאפלו אם אני לא טועה, ובצד השני זה נסיעה, קנדה, שאם אני לא טועה, הנסיעה שאני עשיתי מטורונטו לשם, לקח לי בערך שעה וחצי. ובאמת, באמת מקום מדהים. אתה רואה מפלים עוצמתיים מגובה, נופלים למטה, בכל יום ראשון יש שם גם זיקוקים, 10 דקות, משהו להפליא, באמת השתבח שמולד. ומקום מדהים, יש תאורה על המפל, משנה צבעים, ואתה רואה את הזיקוקים, הצבעים, לא רוצה לגרות לכם לנסוע סתם, כן, כי להלכה אסור לנסוע לבילוי, סתם לחוץ לארץ, למרות שלא נכנס להלכה, יש כמה מקומות, 3 דברים פלוס 1, שמתירים לצאת מארץ לחוץ לארץ, והם לא נכנס, זה לא השיעור שלנו, אבל באמת, אם באמת אישה אומרת לבעלה, למען שלום בית, אני רוצה לטוס, עם חבר, זה, מתירים לנסוע לחוץ לארץ, בוא תרגיע אותה, אבל אני שנוסע לחוץ לארץ, אז אני תמיד שיעורי תורה, ועל הדרך קצת לראות את ה... באמת, ללכת לראות את הבריאה של הקדוש ברוך הוא זה דבר גדול. למה? כי הטבע, הבריאה, למי שהוא אדם רוחני, יכולה לחזק אותו בתעצומות השם יתברך. אדם שרואה לפעמים את המפלים, את ה... הוא רואה את הנערות, את הגמים, אז מה קורה לו? הוא מתעצם באהבת השם. וואי, איזה בריאה. וואי, איזה פלא. אז זה באמת דבר שהוא חשוב מאוד לאדם, לראות את הבריאה. אז הרב חיים מוולוז'ין, מה אומר? אומר, לא, בן של שמוליק, שמוליק זה אהוב שלנו, שמוליק. אז הרב חיים מוולוז'ין מביא דוגמה, אומר דבר יפה. אומר, עכשיו בן אדם לצורך העניין, סתם נוסע עכשיו למפלי הניאגרה. והוא לוקח לו, לו שם שייט, יש שם שייט מתחת למפלים, זה מתקרב כמעט עד לשם, משהו מדהים. באמת, מי שהיה למטה גם ירד, מקום מדהים, פלא. אומר, ותאר לך, שעכשיו אדם נמצא בשייט למעלה, של ארצות הברית, יש שייט, שלמעלה יש גם שייט למטה, למטה זה מקנדה, מלמעלה זה ארצות הברית, אבל יש עד גבול מסוים, כי אם תגיע עד הסוף, חלילה נגמר הסיפור. אז תאר לך שעכשיו נמצא בשייט למעלה, והוא מה זה מקייף, והשתבח שמול, איזה יופי, ואיזה פלא, והוא בהלם, הוא משהו, הוא אומר, איזה עולם יפה, וואו. ואז יש לו שלט, כתוב לו דנג'ר, יש כזה רד ליין, דנג'ר. עכשיו הוא לא יודע מה זה דנג'ר, הוא לא מבין, זה צדיק, לא יודע מה זה דנג'ר. והוא ממשיך, עובר את הדנג'ר, ליאן, עבר את הדנג'ר. ואז הוא פתאום רואה אנשים צועקים לו מהצדדים, נו, והוא אומר, מה זה נו, מה זה, אולי זה שיר? ואז הוא אומר, נו, עושים תפילה, והוא חושב כאילו, הוא כזה נכנס לקטע שאולי כאילו זיהו אותו, שהוא איזה צדיק, אני יודע, וכזה. וכמו בכל מקום בעולם, תמיד יש יהודי. ואז איזה אחד צעק לו, צודיק! אז הוא אומר לו, כן! תעצור! אומר לו, מה, למה? הוא אומר, אתה עוד כמה מטרים נופל למטה! זה מפל! והוא מתחיל להתבלבל וזה וזה וזה. אז הוא אומר לו, צדיק, אתה רואה את העץ? הוא אומר לו, כן. אתה אחוז בעץ! ואיך שהוא ראה את העץ, הוא תפס את העץ,
ופתאום אתה רואה את הקייק שלו, שטרח, בום, רע של פיצוץ למטה הגיע. אומר הרב הקדוש רבי חיים מוולוז'ין, אומר, אתה יכול להיות על קייק, על שייט. אתה יכול לראות את הדברים הכי יפים בעולם, אבל דע לך, כל החיים זה נפילות. כל החיים זה כוח המדמם, דמיינים. מדמים אותך שזה יפה. מדמים אותך, מדמיינים אותך שזה פצצה. שזה וואו, אין דברים כאלה בעולם. ודע לך, דווקא הדברים האלה, הם רגע לפני שאתה יכול ליפול, להתרסק, למות או לקום יותר. מה יחזיק אותך? העץ בתוך המים. אומר הרב הגאון הרב חיים מוולוז'ין, עץ חיים מן המחזיקים בה. ותומכי המאושר. אם אתה אפילו עכשיו שתפסת בעץ, מה צריך לעשות? לקום למקום מבטחים. אבל אם לרגע אחד תעזוב את העץ, החיים זה כמו זרם. מזרימים אותך. איך בחוץ אומרים? הזרמתי אותה, היא זורמת. בוא נזרים אותו, בוא נזרים אותם, בוא נזרים, בוא נזרום. מזרים, מזרימים, זורמים. הכל זרמים. אומר הרב חיים מוולוז'ין, גם החיים האמיתיים הם כאלה. הכל זה זרמים. ואם אתה לרגע תעזוב את העץ, מוטי, אתה טיפול. איזה עץ? עץ חיים מחזיקים בה. תומכי המאושר של מה? של התורה הקדושה. כך כל בן אדם, ארץ שאתה מכיר פה, כל בן אדם. קח אותו דקה אחת בלי תורה, חבר אומר לו, בוא למסיבה. בוא נתאר. והוא עכשיו היה בשיעור. גמרת אותו. למה? התורה זה עץ חיים למחזיקים בה. תומכי המאושר. מה זה תומכי? מה שעכשיו עשה לירן והמשפחה שלו, הוא עשה תמיכה בתורה. למה? הוא גרם לכולכם עכשיו להחזיק בעץ. הוא עכשיו הביא לעצמו עושר. למה? כי בזכותו, כך כל אחד פה, תשאל איפה עכשיו היית במקום. אחד יגיד לך הייתי רואה חדשות, אחד היום אומר לך הייתי עם חבר עכשיו עושה איזה פייסלון קטן, אחד אומר לך פה הייתי יוצא למסיבה, אחד הייתי מרים צ'ייסר, אחד תגיד לך הייתי הולכת לפה, לשם, שם, פה, פה, שם, פה, מרקך. הכל היה נוסע. הכל היה זורם. מה עשה לירן? עשה שיעור תורה. למה? כדי שאתם עכשיו תחזיקו בעץ חיים, אתם מחזיקים בה, כי פה אי אפשר ליפול. מה יכול לקרות כאן? ילדה עכשיו באה לפה, לא יודע מה, מה יכול להיות פה? מה יכול להיות פה? בוא אני אגיד לכם משהו את האמת. לא מסתיר מאף אחד. שעה אחת בבית כנסת, כנגד שעה עכשיו באיזה בר. איפה היית, איפה אתה מחזיק ואתה ניצל? בבית כנסת או בבר? פה או שם? מה יקרה בבר? זה היא בקושי מחזיקה את עצמה. הוא לא יחזיק את עצמו. לא מיצר הרע, לא מעבירות, לא מאלכוהול, לא מסמים, לא מזנות. הוא ייפול. פה מה קורה? פה אתה מושיב אותו, אתה מחזק אותו, אתה מחזיק אותו. מה כתוב? עץ חיים, אילה מחזיקים בה. מה זה מחזיקים בה? שמי שבא לתורה, לעץ החיים, קודם כל יש לו חיים, גם אם הוא חי יומיים, או חי שנתיים, או חי 20 שנה. כל ה-20 שנה לפחות יש לו חיים. ושתיים, למחזיקים בה, שפה אדם יכול להיות הרבה יותר חזק מבחוץ. כי מה יש בחוץ? אתמול ישבתי בראשון באיזה מקום, ישבנו ככה כמה חבר'ה, ושאלתי שאלה, מישהי שהיא באמת שכלתנית, אישה מבינה. אמרתי לה, תראי, בכל מקום יש רע. גם בבית כנסת עם צעירה, גם בכולל, גם בישיבה, גם בתלמוד תורה, גם אצל רב... בכל מקום תמצאו רע, לא יעזור לירן. מי שיגיד לך שם טהור, שם נקי, שם אין שקרן. בכל מקום יש רע. אבל אמרתי לסטטיסטיקה פשוטה. באיזה מקום יש פחות רע בהרבה ממקום אחר? שם או שם? אמרה לי ברור שם. אמרתי לתלמוד תורה של בנים רק בנים, או במקום שיש בנים בנות. איפה יש, לא אמרתי אין רע. איפה יש פחות רע? איפה יש יותר טוב? ואיפה שיש יותר טוב? זה רק איפה שיש יותר תורה. למה? כי כתוב לך, עץ חיים מילה מחזיקים בה, ותומכיה מאושר. אתם יודעים, כך בן אדם שהיה שנה בכולל, תוציא אותו להיות שבוע בחוץ, לא שנה. והוא יגיד לך כמה בכולל הוא שמר על העיניים יותר, ושמר על הקדושה יותר, ושמר על המוח הנקי יותר, וגם שמר על החברה הטובה יותר. תוציא אותו שבוע בחוץ, תראה איך בשבוע שבחוץ הוא אומר לך, שמע, אני מצטער על היום שעזבתי את הכולל.
בתנאי שהוא מבין מה הערך של התורה. למה? כי התורה מחזיקה את האדם חי. חי לפי הגאון מוולוז'ין זה שפוי. שפוי זה מי שמקיים את התורה. לא לקיים אותה זה חוסר שפיות. לא להחזיק בה זה חוסר שפיות. תבינו, התורה הזאת הגנה ומצל, היא מגנה ומצלה, אגונה מגנה ומצולה, אצולה מצלה, היא מצילה את האדם מכל החטאים בעולם. התורה הזאת, מי שמקיים אותה באמת, אבל באמת, גם אם הוא חי 17 שנה, או 37 שנה מוטי, או 120 שנה, הוא לפחות חי. כך חיים בלי תורה, מה יש שם? אלי, מה יש שם? תצא היום החוצה, תראה, אני היום עברתי באיזה מקום בנתניה, עברו ילדים מהבית ספר, עם תיק על הילקות, אולי ילדים בני 12, 13, 14. יא בן של, יא חתיכת בן של, יא בן של. אומר, למה אתה כל פעם אומר יא בן של? הוא אומר, כי אתה בן של. אומר, ואם אני אגיד לך יא בן של, אז הוא אומר, אני אעשה אותך בן של. כל השיחות תינוף. עוברת בחורה בחוץ, אתה רואה את הגברים, כולם עליה, כולם מסתכלים עליה. כולם נהיו MRI, רנטגן ואולטרסאונד. כולם מכונות של בית חולים. כך בן תורה אמיתי, תלמיד, בחור אמיתי, יראה בחורה עוברת, לא יסתכל עליה. למה? אומר, מה, זאת הייתי, זאת איך ללכת לומדים בתלמוד תורה, זאת יכולת אחותך. והלכות, אתה רוצה שיסתכלו עליה. אתה תשמור עליה. שנית, מה ייתן לך להתגרות ולגרות את היצר הרע שלך וליפול? אחר כך לשלם על העבירה הזאת כל החיים, מה ייתן לך? תבינו רבותיי, אני אומר להרבה אנשים, יש כל כך הרבה ספרים, כל כך הרבה ספרים שאסור לעזוב אותם, אבל הכי הכי לא לעזוב את הספרים שלמדים אותך מה הערך של לימוד תורה. ואני מביא כל פעם הרבה הרבה ספרים, יש עלי שור של הרב הקודש קודשים, הרב וולבה, כמה ספרים יש, אפילו מוטי, אתה יודע, לפעמים בן אדם, תיקח, קח את המילה עץ. מאיזה שתי אותיות הוא? עין וצדיק. למה עין וצדיק? אומרת התורה, עין, מתי שאדם רואה מקום של החזקת התורה ותומך בה ורואה רק תורה, איך הוא רואה, איך רואים בעין? אז ודאי שהולך להיות צדיק, וזה עץ. אבל שאדם בעין רואה דברים אחרים, אז הוא אף, אפיפון. אבל אין מה לעשות, רואים? מודי כפר עליך. הלאה, אתה רוצה להתיר את השרץ, הלאה. הלאה, מודי. דע לך, מודי. דע לך, מי ששומר על העין, הוא גם מגיע להיות צדיק. מה זה מעלה, מודי? לא, לא, לא. יש ספר של הרב יהושע, רבי יהושע אלר, והוא נקרא ספר חוסן יהושע. אני מציע לכל אחד לקנות אותו פה ולקרוא אותו בבית. איזה דברים יש שם על ערך תלמוד. חוסן יהושע, של הרב יהושע אלר. אתה רוצה עוד ספר טוב? מרן החפץ חיים. בספר שנקרא תורת הבית. איזה ספר, מוטי. אתה יושב, לומד אותו, אתה מתפנק לדעת מה הערך של לימוד התורה באמת. שמעת על הגאון מווילנה? אמרתי את זה בכלל השיעור. בעזרת השם. היה לו אח, נקרא רבי אברהם, אחיו של הגאון מווילנה. והוא יש לו ספר שנקרא מעלות התורה. ספר שמי שלומד אותו, מתחזק בלדעת מה זה ערך של תלמוד תורה. מה זה ערך של מעלת התורה. יש רב, הרב יצחק מאיר מורגנשטיין, שליטה, חי. והוא אומר שכל הדור הזה חייב ללמוד את הספר של רבי אברהם, אחיו של הגאון מווילנה, על מעלות התורה. ספר מעלות התורה, על מעלת התורה. מי שלומד אותו מבין מה זה ערך של תורה. אתה יודע, הרבה אני שומע, מוטי, אנשים באים אומרים לי, אל תראו אותי ככה, אני אוהב את התורה, רבנו. אני אומר לו, במה אתה אוהב את התורה? לא, אני פה, אתה יודע, אני אוהב תורה. נו, במה אתה אוהב תורה? לא, אל תראה אותי ככה, אני אוהב תורה. נו, תגיד לי, במה אתה אוהב תורה? אומר לי, אני לא, אני אוהב את התורה. נו, תגיד, תן לי הוכחה שאתה אוהב תורה. אל תראה אותי ככה, רבנו, אני מקיים, אני מניח תפילין, אני גם אוהב, אני... מה, תן לי הוכחה שאתה אוהב תורה.
יש הוכחה בתורה למי אוהב תורה? איפה יש ראייה אחת בתורה? מי זה אוהב תורה? בכל התורה יש ראייה אחת לירן שמעידים עליו, והוא מעיד על אוהב תורה. מי זה אוהב תורה? לא. אה? לא. לא עוד מה תגידו לי פה נצ'י נצ'. מה? מי? לא. איפה משה? לא, משה ברור, מאוהב השם. מה? איש האלוקים. ברור. אבל איפה מעידים בכל התורה? מי זה אוהב תורה? יש אחד שכותב מי זה, מי זה אוהב תורה באמת. לא? תהילים, איפה? מי אמר תהילים? איזה קדוש אתה, באמא. אתה חצי שיושן, חצי שוכב. אתה איש תפק של עולם. איך? בא צדיק. איפה כתוב? איך דוד? מה דוד אומר על התורה? זרקת, יאללה. טוב שאתה זרקת משהו. לא, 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 לא. דוד המלך כותב במפורש מי זה אוהב תורה. ופעם אחת, לא, לא הרבה פעמים, מעיד דוד המלך על עצמו, שאני אוהב את התורה. מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי. איך יודעים מי אוהב תורה? מי שכל היום מדבר אותה. מי שכל היום חי אותה. מי שכל היום בפה שלו, רק תורה. יושבים לאכול, כולם אוכלים, אבל הוא אומר, נו, אז מה הם אוכלים? אני עכשיו אזרוק איזה מילה בתורה. עכשיו יש פה איזה שיר, אני רוצה לפרש את השיר שלו מהתורה. עכשיו כולם פה יושבים וזה מדברים, עצור, בוא נדבר קצת דברי תורה. אומר דוד המלך, דע לך, מי שכל החיים שלו, לא משנה איפה הוא נמצא, וסך שיח ומדבר תורה, דברי תורה, לומד תורה, מלמד תורה, חי תורה, נוסע תורה, חי תורה, זה אוהב את התורה. מה אהבתי תורתך? כל היום היא שיחתי. שבא לי בחורה אומרת לי, איך אני אוהב את התורה? מה את אומרת? כמה? מאוד. נכון, בשולחן ערוך יש מאוד מאוד? זה כאילו מאוד מאוד להיזהר? אז אני מאוד מאוד מאוד. אומר לה, איזה צדיקת. כן, וזה, ואז אומרת לחברה שלה, מה קורה? שמעת? ראית אותה? עשו את הציפורניים הפוסטיים הזאת, וזה. ואיך אני לא סובלת אותה, והיא חושבת שהיא, מה זה נראה טוב אחרי הניתוחים? והיא נראית יותר גרוע, ואני אומר, זאת אוהב תורה, זאת. מה זה אוהב תורה, מוטי? אוהב תורה זה כל היום מדבר תורה. אוהב תורה זה כל היום חי תורה. אומר דוד המלך, מה זה אהבת התורה? מה זו אהבה אמיתית? דעו לכם, בכל ספר תהילים יש פירושים מטורפים על כל פסוק. זה הפסוק כמעט היחיד שאין עליו פירושים, חוץ מהפירוש שהבאתי. שמי שאוהב את התורה, כל היום מדבר עליה. מוטי, אמיתי, אני שואל אותך, אני אוהב שואל אותך את זה בשיעורים, אל תסחק פדיחות פה, כי זה כפרה עליך, יש פה קהל בפרסיה. האהבה של מוטי לא תלויה בדבר. מוטי, אני... לא, רק מוטי, לא, עזור, אני אוהב את מוטי. יש לי שאלה, מוטי, עכשיו אשתך גם פה, תגיד לי אמת. תן לי בן אדם אחד בעולם שאתה אוהב אותו מאוד, מאוד, מאוד. אוהב אותו מאוד. חוץ מהקדוש. אתה אוהב את הבן אדם הזה, מוטי? בחור לבן אדם הזה, מת עליו. אם יקרה לו משהו, אתה מת. כל הנכדים שלך. תן לי שם של נכד אחד. בואו ניקח את רום. בסדר. הלאה. איזה סכסוך, הסליחה פה עם מוי. הלאה, תקשיב, תקשיב. רגע, רגע, רגע. ארז, תן לי שם של מי אתה אוהב הכי הרבה בעולם. טוב, טוב, הוא אמר נכדים. בסדר. בסדר, מותר מה. אחרי השם. אה? אבא שלך. לירן, שם של בן אדם אחד שאתה מאוד אוהב אותו. נוי. האמת, אוהב את נוי. לא, לא, זה אמת, אוהב את נוי. הלאה, בסדר. אלי, אז מוטי, תן לי. שם, שם, רגע, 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 שמעון, תן לי שם אחד שאתה אוהב מאוד. חוץ מאבא? לא משנה חוץ מי, את מי אתה אוהב הכי הרבה? אבא. עכשיו תראה מה אומר דוד המלך. שמע, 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 מה אומר, שמע, מה אומר דוד המלך, מוטי, שמע. הוא אומר, מתי אני יודע שאדם אוהב באמת את מי שהוא אמר שהוא אוהב אותו? מתי שכל היום הוא מגן עליו? מדברים עליו? מי אתה דבר על הנכד של רום? אני גומר אותך. אתה דבר על אבא של ארז? ארז יגמור אותך. הוא שוטר שישב בצוהר. מוטי, יביא אותך לתוך הבניין, קומה שביעית איפה שהוא מנקה, יגיד לך, מה אמרת על אבא שלי? שאבא שלך זבל, אין בעיה, אתה תראה את עצמך בפח שאתה זבל למטה.
למה? כי אתה אוהב את אבא שלך, אתה מגן עליו? כן. עכשיו נשב כולנו ביחד, נדבר על אבות, איזה אבות טובים, ויש אבות גם לא טובים. אז אני אגיד לארז, ארז, מה, אבא שלי, אני מת על אבא שלי. מה הוא יראה תמיד? אהבה, ידבר על אבא שלו. אומר דוד המלך, אדם שאוהב באמת, אדם שבאמת אוהב מישהו, הוא מגן עליו, הוא מדבר עליו, הוא נפגש איתו, הוא לא עוזב אותו, הוא לא מסנן אותו, הוא לא מוכר אותו, הוא לא יכול בלעדיו, כי הוא אוהב אותו. אתה יכול בלי אבא שלך? אתה יכול ללכת על אבא שלך? אתה יכול לבגוד באבא שלך? אתה יכול לבגוד בילד שלך, בנכד שלך? אתה יכול לעזוב אותו? אתה יכול להגיד לך, שאני אגיד לך, לוקח את... אומר דוד המלך, מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. אבא, אני אוכיח את האהבה שלי בדבר אחד. אני אדבר עליך, אני אגן עליך, אני אמות עליך, אני אקיים אותך, אני אקיים איתך, אני חי למענך, אני חי איתך, אני לא עוזב אותך, ומי שידבר עליך, אני גומר אותו. אומר דוד המלך, זאת אהבת השם. מוטי, החלטתי לעלות דרגה בלימוד, מוטי, יאללה. החלטתי לעלות דרגה. לא, אני אגיד לך, אצל מוטי השיעורים, השיעורים אצל מוטי בזה שם, במרפסת, מול חצי עולם שאתה רואה משם גם את הים, השיעורים שם תמיד זה על צדקות, על בעוד בריבית, סמים. אבל מוטי, מוטי, יש לי שאלה אחת. אמיתי, שאתה אוהב בן אדם, אתה לא יכול לעזוב אותו רגע? אתה לא יכול לא לחשוב עליו, לדאוג לו? אתה מגן עליו? אומר. אני לא יכול לעזוב את השם, כל יום אני מתפלל בבוקר. אז אומר דוד המלך. אבל אתה רץ לגבוה, הכי גבוה היום, מוטי, אנחנו עולים דרגה כפרה עליך, מוטי. אומר דוד המלך, אם ראית בן תורה שיוצא, מדליק סיגריה ואומר לחבר שלו, ראית בנט? אין, הוא לא נופל. מתי הוא ייפול? בעזרת השם שהוא ייפול. אומר דוד המלך, לא, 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 זה לא אהבת השם. אהבת השם זה תקיים את התורה, תתפלל על העם שלך, תקיים אותה לשם שמיים, תאהב את השם, ולפי שתאהב את השם יותר, בנט ייפול. אבל לא לדבר על בנט, אלא לעשות שבנט ייפול, איך עושים את זה? עושים את מה שבנט הכי שונא, וזה את לומדי התורה, תלמד תורה. אתה רוצה להפיל את ליברמן? דבר אחד, מה הוא לא רוצה? תורה, איך הוא רוצה אותם? במריצה. איך שולחים את ליברמן במריצה? לומדים תורה. אבל אם היינו באמת אוהבים תורה, לא היינו עוזבים תורה. תראה, אדם אוהב אישה. אוהב את אשתו. כיף לו עם אשתו. כמה הוא מדבר עליה? כל שיעור, אשתי, אהבה שלי. הוא בא עכשיו לאיזה מקום, בא עם אשתו, לא יכול בלי אשתו. למה, מוטי? אוהב את אשתו, טוב לו איתה, עושה לו טוב. עכשיו בן אדם אוהב את הבן שלו. כל מקום שהוא הולך, הבן שלו, בוא איתי. יש לו 10 ילדים, דווקא את זה הוא לוקח, למה? זה הבן הזה מכבד אותו, אוהב אותו, הוא אוהב אותו מאוד, אז הוא לוקח אותו כל מקום. אומר דוד המלך, אם בן אדם אוהב את התורה, כל מקום היה לוקח אותה. לדבר עם חברים תורה, לדבר עם אנשים תורה, לדבר איתם בכללי תורה, ללכת איזה מקום שהוא תורה, לנסוע לאיזה בילוי רק תורה, כל, אפילו לאכול, גם תורה. למה? הוא אוהב את התורה. זה אהבת תורה, ארז. מהם שאתה שומע, מי שאומר לך, אני אוהב את התורה, אני יש לי כבוד לתורה, אל תאמין לו. תבחן אותו, בכל מקום שהוא יושב, עם מי הוא נפגש, הולך לאכול, לאיפה הולך טייל, בכל מקום שהוא הולך, הוא שם עושה תורה, הוא שם מדבר תורה, הוא שם מגן על התורה, הוא בא לתת הגנה על התורה, הוא בא לייצג את התורה, זה אוהב תורה. אם לא, לפעמים אני רואה אנשים עם כיפה, עם כיפה יושבים, מדברים איתך דברי בטלה, צחוקים, ראית מה עולה באינסטגרם? כן, וזה, ראית איזה זה, וכמה לייקים ושיתופים היו לו באינסטגרם. ואז מה אומר לך? אל תראו אותי ככה, אני מת על התורה. אתה מת על האינסטגרם. אתה לא מת על התורה. אתה לא מת על התורה. יש אנשים אותי שיש להם אינסטגרם, וכל האינסטגרם זה התורה. למה? הוא עשה את האינסטגרם, תורה. וזה, אה? עשה אותו קשר. עשה אותו קשר. איי. תראה, תראה, מוטי, מוטי, מוטי. דונלד טראמפ, אתה מכיר אותו, נכון? אח שלנו. האמת, אני אוהב אותו אהבה, אהבה גדולה מאוד, דע לך. תראה, דונלד טראמפ, תראה. מוטי, אתה מדליק אותי היום, תאמין לי, מוטי. אתה מדליק אותי, זהו, מוטי, אתה הולך להביא אותי עכשיו. פולסא דנורה על ה...
תראה דונלד טראמפ, תראה ארז כפרה עליך, דונלד טראמפ, תראה אלי, אלי, תשמע. דונלד טראמפ שעכשיו הולך לבחירות, מה הוא עושה? לוקח אוטובוס, מסוקים, צוות אנשים, וכל יום 7-8 פעמים עושה כנסים. עושה, איך זה נקרא? נו, מדבר שם, מה נעשה, מה נשנה, מה מומי, כל המדברת מה? אם אני אהיה ראש, מה אני אעשה שאני בראש? ומה עשיתי שאני בראש? כל היום מדבר על זה. למה, מה הוא רוצה? לא, מה הוא רוצה, מוטי? לחזור להיות. בשביל להיות נשיא, מה הוא צריך לעשות כל היום? לנסוע מקום למקום, לשכנע שהוא ראוי. אמת? למה הוא עושה את זה? כי הוא רוצה להיות נשיא. אומרת התורה הקדושה, אדם שרוצה לזכות בתורה, ושהפסוק, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר יתקיים בו. ומה אהבתי תורתך כל היום משיחתי יתקיים בו. וכי האדם עץ השדה יתקיים בו. יעשה את מה שעושה כל אדם כדי להגיע ליעדו. דונלד טראמפ כדי להגיע ליעד נוסע מיום כל יום. לא משפחה, לא מעיר לעיר, משעה לשעה, כל שעה, טלפונים, פייסבוקים, טוויטר, וואטסאפים. עזב שחסמו לו הכל. נוסע למקום למקום נוסע. למה? רוצה להיות נשיא. והאדם שרוצה להגדיל שם שמיים, מה עושה? נוסע מעיר לעיר, מחיל אל קהל, לחיל חי למה? לזכות את ישראל. ובזה נמדדת אהבת השם שלו. כי מה המטרה שהוא נוסע ממקום למקום? להגדיל תורה ולהדירה. איך אני יודע אדם אוהב תורה? שאם יש לו 500 שקל מעשר, יש לו 1,000 שקל מעשר, יש לו חומש 2,500, יש לו קצת כסף לצדקה, הוא עושה עם זה רק תורה. למה? כי הוא רוצה להגדיל את שם השם בעולם. אדם אומר, עכשיו יש לי כסף שאני רוצה לעשות איתו איזה עניין. העניין הכי גדול בעולם זה להגדיל תורה ולהדירה. למה? אתה עכשיו גרמת שיש פה עץ חיים למחזיקים בה. ואתה תומכיה, מאושר אתה. אחד מגדולי ישראל. אומר אוהב ישראל מאבטה, היה אחד מגדולי ישראל שהיה אומר לה, אתה רוצה לדעת אם התלמיד חכם הזה אוהב תורה, תשקעו בשחר. לירן, אתה רוצה לתת אם אוהב תורה? תביא אותו אליך הביתה, תגיד לו צדיק, היום זה חג, ערב חג, לא יודע מה, שתה קצת יין, שתה. לא, אני לא שותה, אתה היום שותה. לא, אתה היום שותה, בציווי הרב, הרב תגיד לו, הרב אומר שתה. אומר, איך בודקים שתלמיד חכם יש לו אהבת השם? משקים אותו בשחר. ואחרי שותה שחר, תברר, אומר הרב, על מה הוא מדבר. תראה מה הוא מדבר, תראה על מה הוא מדבר. לא, יש כסף, הוא בנה בית, אני אין לי. או שמה הוא מדבר? איזה, איך אני אוהב את השם. תודה רבה להשם. אני אוהב את השם. מתחיל לשיר שירים להשם. וואי, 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 יש פה מי שיכול להגיד איזה דבר תורה? אני יכול להגיד דבר תורה למען השם? לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות רצון בורנו? להקים שכינתה מאפרה, אני יכול? מה קרה? לא, קצת סליחה, שתיתי קצת, אני רוצה את השם. אומר, איך מגלים אהבת השם אצל תלמידי חכמים? משקים אותם טיפה שחר. בוא תראה מה הוא מתחיל לדבר. האמת שלא תצא אם הוא תלמיד חכם או רק תלמיד בלי חכם. היה איזה אחד אבא, היה חכם, היה קשור לאחד הרבנים הכי גדולים שיש בעולם. אמר לו הבן שלו, בא לרב, אמר לו הרב, אתה מורנו ורבנו, אתה עטרת ראשנו. אני הבן שלי קצת צרח, ירד מהדעת. אמר לו כמה זמן, אמר לו שנה ניסיתי, שנתיים ניסיתי שלוש, אני כבר רואה שהוא כבר לא בקושי מניח תפילין. אמר לו, כמה קשה לך? אמר לו מאוד. אמר לו, ובנך רגיל בשחר? אמר, לא, הבן שלי לא סמים, לא אלכוהול, לא דברים כאלה, לא פשוט, עזב את הדת. אמר לו, אהבה אותו אליי. אמר לו, מה, דבר איתו הרב? אבל דיברת איתו, לא עזר. אמר לו, אהבה אותו אליי. אבל הרב דיבר איתו לפני שבועיים. סער, לא ידעתי מצב כזה חמור, תביא אותו אליי. מתי הרב? אמר לו, מחר בשעה 8:30 אחרי ערבית. אלי, אתה לא מאמין. נכנס התלמיד, אדם בן 50, נכנס עם הבן שלו בן 23. הרב בן 70. סעודה כיד המלך מודי. הכל מהכל בכל עשה להם סעודה.
התחיל שם לדבר ככה כל מיני דברים בלי תורה. לא היה מילה אחת תורה. אמר לאבא, תשתה, ושהבן שלך גם ישתה, זה הכבוד שלי, זה יין שאני עושה אותו לבד. יין ביתי. אמר אבא, הרב, אני לא שותה. אמר הבן, אני גם לא שותה אבא. אמר לו, והציווי שלי הוא לך תשתה. הרב אמר, תשתה, הרב אמר, אבא, תשתה, תשתה. הוא אומר, התחלנו לשתות, אני מזגתי לעצמי עם בקבוק אחר תירוש, לא, מזגתי יין שחר. אני לעצמי תירוש, מיץ ענבים, הוא שחר. הוא אומר, וככה לאט לאט, אט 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 אט, שעה, שעתיים, הבן של האבא שבא אליי, אומר, הרב, השתכר. אומר הוא לפתע, התחיל שותה ושותה ושותה, והרב קם והתחיל לדבר על אהבת השם. מה זה אהבת השם? איך אהבת השם של עם ישראל, איך הוא אוהב את העם הזה, ואיך עם ישראל עזוב שיעזור, עזוב שיעזוב את התורה, והתחיל לבכות. ולפתע אומר האבא, ראיתי את הרב בוכה, ואת הבן שלי בוכה אחריו. אמר הרב לאבא, למה הוא בוכה? אני בוכה, אני מבין, למה הוא בוכה? והבן מיד התחיל ואמר, איזה געגוע יש לי לבורא עולם. איזה געגוע יש לי לקדוש ברוך הוא, אני מתגעגע אליו. אמר הרב לאבא, אמר לו, תקשיב, דע לך, מחר על הבוקר, הכניסהו אליי לבית כנסת. תביא אותו אליי ותראה, תביא אותו. אומר על הבוקר, ביתו, אלא אותו חזן, שליח ציבור. אומר, ומאותו יום, לקח אותו טיפוחו, גידלו, ועשה ממנו רב גדול בישראל. שאל אותו, אבא, תגיד לי, למה דווקא את הבן שלי? הרי יש כאלה הרבה ילדים שנושרים, עוזבים, למה דווקא את הבן שלי? הוא אומר, מה שעשיתי לבן שלך, עשיתי להרבה אנשים. אבל הבן שלך בכה שדיברתי על אהבת תורה. ובשתייה גיליתי כמה אהבת תורה יש לו. ואמרתי, אם זה כך אוהב תורה, אני אגדל אותו להיות גדול תורה. זה אוהב את התורה. זה קצת קשה לו עם התורה, קשה לו, אסור, הוא לא מבין. הוא ילד בגיל הזה, הוא חושב שהכל מותר, ודי, נמאס לו, קשה לו. עול תורה כבד עליו, כבד עליו במשקל. תביא אותו אליי קצת יין. אני אראה אם אוהב תורה, אני אקח אותו בחסותי. עשה אותו גדול תורה. כמה חשוב לא לבטל תורה, מוטי. היה תלמיד חכם בבית שמש. הרגיש שהוא לומד, כבר בדרגה שכולם לומדים הוא כבר מעליהם. מה אמר? הלך לרב שח, אמר הרב שח, אני מרגיש שהדרגה נמוכה לי. הוא רוצה דרגה קצת סודות, קבלה. אמר לו, אין בעיה, לך. נסע לירושלים, נכנס, רק קבלה, זה סודות, זוהר הקדוש, אמר רבי שמעון, אמר רב, והתחיל. נכנס, שש. לא עברו שנתיים, בא לרב שח, אמר הרב שח, אני אגיד לך את האמת, תודה רבה על ההצעה שהצעת לי, איזה כיף לי שם הרב. איזה סודות, איזה פלפולים הרב. אמר לו, צדיק, אתה עדיין גר בבית שמש? אמר לו, הרב שח, אתה עדיין גר בבית שמש? אמר לו, כן, ואתה כבר לא לומד בישיבה בבית שמש? אמר לו, לא, בירושלים הרב. אומר לו, יש לי שאלה. כמה זמן בית שמש לירושלים? אומר לו, הרב, חצי שעה, 40 דקות. ובית שמש, כמה זמן היה לך לבית שמש? אומר לו, דקה הרב. אומר לו, בדקה שהיית בבית שמש לישיבה, דקה נסיעה, שתי דקות, מה הייתם מדברים? אומר לו, רק תורה. אומר לו, ומבית שמש לירושלים, מה אתם מדברים? אומר לו, קצת ענייני העולם הזה, הרב. אמר לו, תחזור לישיבה בבית שמש. אמר לו, למה? אמר לו, עדיף לך מקום שפחות רמת תורה, אבל יותר יראת שמיים. ממקום של יש יותר תורה, ואין יראת שמיים. ומי שבדרך מדבר דברים בטלים, אין לו יראת שמיים. אז אתה תדע סודות ופלפולים. לא יהיה לך יראת שמיים, מה זה שווה? יראת שמיים זה אוהב תורה, לא מבטל תורה. חי תורה, נושם תורה, מדבר תורה. כי אתה היה, אתה מוטי. שאם אני אוהב מישהו, אני מגן עליו, מדבר עליו, חי אותו, נושם אותו, לוקח אותו, חי רק למענו. מי יפגע בו? זה חי תורה. אני מכיר בן אדם, השם עדי. בדור שלנו. אני מכיר בן אדם, שנים אין לו אישה, בלי אישה. אמר לי השם עדי, באוזניים האלה אני שמעתי. אמר לי, שני דברים חשובים לי בחיים. הילדים שלי והתורה שלי. אמרתי לו, אבל מה, איך אפשר בלי אישה? אמר לי, אין בעיה שתבוא אישה.
אבל בתנאי שהיא לא פוגעת לי בתורה שלי. כי אם היא תפגע לי בתורה שלי, אני מוותר עליה. עד התורה. אמרתי לו, אבל איך? אמר לי, די לך. אם יהיה לי אותה ולא יהיה תורה, לא רוצה אותה. אבל אם יהיה לי תורה ויהיה לי גם אותה, בונוס. עד הדור שלנו, עד התורה. למה מותי? כי התורה זה עץ חיים למחזיקים בה, תומכי המאושר. תעזוב את התורה שנייה אחת, בוא נראה אותך גבר. חבר אומר לך, בוא, בוא לאיזה מקום, בוא נצא חמש דקות. בוא, חמש, אז תעזוב את העץ, הלך עליך, אתה נופל. תראה בחורה פה, קח כל בחורה פה. איזה 10 דקות, דקה, תתחברי לאיזה חברה לא תורנית. חברה בלי יראת שמיים, חברה בלי אהבת השם. דקה, תעזבי את העץ של התורה, דקה. הלך עלייך. לחזור אליה בחזרה. וואו, איזה דרך. איזה תשלום, איזה כאבים בלב. דקה תעזבי, תחזי, דקה. עזבת את? עפת, נפלת. לך תרים אותך, את עצמך מהשברים. מהכמה חודשים האלה שהיית בלי התורה. פשוט, איזה כאבים. איזה תשלומים. יש לי ילדה בת 18, 17 שנה, הורים שלה חזרו בתשובה. בת 18, 17 שנה דתייה. חברה פה, חברה שם, זה פה, זה שם. עזבה את התורה לשבועיים. איך תראה אותה היום איפה היא זרוקה? איזה שרוטה. היא אומרת, מה שראיתי בשבועיים, סבתא לא ראתה ב-80 שנה. למה? עזבת לרגע את העץ של התורה. כי עץ חיים... לא מחזיקים בה. לכן, כשאדם מארגן שיעור תורה על איראן, הוא גורם שאנשים יתחזקו, יחזיקו את עצמם. במה הם יחזיקו את עצמם? מה, מוטי, ארס פה מחזיק איזה עץ? אתה מחזיק, אולי אתה עכשיו יושב על עץ, אתה מחזיק עץ? אבל התורה זה עץ חיים. שברגע שאתה בא למקום של החזקת תורה, שיש בו דברי תורה, שיש בו ערך התורה, יש בו מוסר מהתורה, יש לימוד ערכים, דרך ארץ, מוסר. מה עשית לו? החזקת אותו בעץ החיים. וכשאתה מחזיק אותו בעץ החיים, מי מחזיק את כולכם עכשיו בעץ של השעה פה? מי שהזמין את השיעור. הוא נקרא תומכיה. למה? הוא גרם לכולכם להחזיק את העץ היום. ועליו נאמר תומכיה מאושר. זו האמת, לירן. קח בן אדם כל היום בתורה, תראה איזה אדם הוא. לומד ענווה, לא גאווה. לומד רחמים, לא אכזריות. לומד נתינה, לא לקחת. לומד להגיד תודה ולא להיות כפוי טובה. קח אחד כזה כל היום בתורה, מה אתה מקבל מוטי? אתה מקבל במקום מפלצת, בן אדם. ואיפה מלמדים אותך להיות בן אדם? עץ חיים. זה הערך של מי שמחזיק בתורה. אתם לא יודעים מה הערך, רבותיי. אני חייב להגיד לכם משהו. אני יודע שיהיה לי פה שאלות קשות. אני יודע שיהיה פה שאלות קשות. אני אתן לכם לשאול. אבל אני חייב לסיים עם זה לפחות. תקשיבו. אני יודע שיהיו פה שאלות קשות על מה שאני אומר, אבל זה גמרא. בשבת למד ג' הגמרא מביאה על הגמרא בברכות ח' מה זה בעצם מחלת ההשכרה. יש מחלה נפוצה בעולם שהיא נקראת מחלת ההשכרה. מה זה ההשכרה? המחלה היא חיידק שנכנס לקיבה, מהקיבה עולה לגרון וחונק את האדם. זה נקרא הפסקת נשימה. היום קוראים לזה ברפואה דום נשימתי, קוצר נשימה, אי ספיקת חמצן. אתם מכירים את כל המושגים הרפואיים. אבל למה באמת התורה שואלת את השאלה הזו? הגמרא מביאה בלמד ג' שיש ההשכרה, אבל בברכות מובא אמר רבי שמעון, למה יש ההשכרה בעולם? שאלו חכמים, ככה כתוב בגמרא. ככה אמרה הגמרא, שאלו חכמים, למה יש ההשכרה בעולם? אמר רבי שמעון, באבון ביטול תורה. בואו תשמעו גמרא, פצצות לפנים הגמרא הזאת. לצערי היום אנשים מהקורונה, מה זה קורונה? פוגעת בריאות של האדם. אין חמצן. למה? כי אין תורה. יש פחות תורה. ושיש פחות תורה, אין חמצן בעולם. מה זה ההשכרה? חמצן.
למה זה בא בעקבות ביטול תורה? עכשיו תשמע איזה יופי. אומרת הגמרא, שאלו לרבי שמעון, למה, מה זה, מה זה ההזכרה בעולם? למה אמר לו, אמר בשם רבי שמעון, אומרת הגמרא, באבון ביטול תורה, שגדול תלמוד שמביא לידי מעשה. כי אם היינו בני תורה אמיתיים אותי, לא היינו עושים עבירות. לא היינו גורמים את האוויר אחד לשני. איך בן אדם בא אומר לאחד שחייב לו כסף, תן לי אוויר, תן לי אוויר, תן לי אוויר. תן לי טיפה אוויר, תן לי אוויר. או גבר בא לאשתו, מה אומר לאשתו? כפרה עליך, תני לי כבר לנשום, די, הרגת אותי, אני קצת אוויר, קצת, לא יכול לנשום יותר. אם היה לה קצת מידות טובות, מידות טובות איפה לומדים? בתורה. זאת אומרת, אם היה תורה באמת, היה אוויר לכולם. אבל שאין תורה, אחד חונק את השני, דוחף את השני, אחד רומס את השני, מלכלך על השני, גומר לשני את האוויר, גומר לשני את השם הטוב שלו, אחד גומר פה את השני. למה? כי הוא לא למד תורה. אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון, אזכרה זה באבון ביטול תורה. אמרו חכמים, גויים יוכיחו. עכשיו הקורונה הזו, כל ההינדוס הזה, גויים מתים מזה או לא? גויים מתים או לא? שמעתם על גוי מת? שמענו. רגע, לא הבנתי. גוי צריך ללמוד תורה? לירן, גוי צריך ללמוד תורה? ארז, לא הבנתי. יש לך מי שאתה מכיר, מוסלמי אצלך בעבודה שם, שאתה יודע שיש לו חייב ללמוד תורה? גויים חייבים בשבע מצוות נוח, בבני נוח. אז לא הבנתי. שאמר רבי שמעון שבאבון ביטול תורה, אנשים נגמר לך החמצן. זה לא רק יהודים נגמר החמצן, גם גויים. אז למה לגוי נגמר החמצן? הוא לא חייב ביטול תורה, הוא לא חייב בתורה. אז אין לו ביטול, אם אני לא חייב אין ביטול. אמר רבי שמעון, לא, אלא בעקבות שמבטלים ישראל מהתורה. אומר הרב חיים מוולוז'ין על הגמרא הזו, דע לך שאם גוי היה יודע שכל רפואת העולם, לא צריך את הרפואי העולמי, אבל לא זכרת הכל חולי. אומר רבי שמעון, אם הגויים היו יודעים שהרפואה שלהם תלויה בתורה שלי ושלך, אם הגויים היו מבינים שהתורה והחוזק והעשירות שיש להם והכסף שיש להם וכל מה שיש בעולם זה בזכות התורה שלי ושלך, אומר הרב חיים מוולוז'ין, היו עומדים עם כלי רצח, כלי רצח, בשפה שלנו היום, M16, רימונים, מאבטחים אותך 13-14 איש, אומרים לך, מוטי, שבתי למה תורה. אבל למה? כדי שהמשפחה שלו יחסר כלום ואין להם רפואה. אם הגויים, אומר הרב חיים, לא, היו חכמים, היו מושיבים את מוטי, מוטי, שבתי למה תורה, אם לא, אני ארוג אותך. תלמד תורה, אתה יהודי, תלמד תורה. אם לא, נתן לך כדור בראש. תלמד תורה! לא תלמד תורה, אני אירע בך. ואם מישהו יפריע לך, אני אירע בו. למה? כי התורה של מוטי נותנת חיות לכל העולם. אומר רבי שמעון, גויים יוכיחו שהם מבטלים ישראל מהתורה, הם מבטלים את החמצן של העולם, לכן גם הם מתים מהזכרה. אמרו, טוב, אם כך, נשים יוכיחו. מה כתוב שמי חייב בתורה? בנייך או בנותייך? מי חייב בתורה? בניך או בנותיך? אז לא הבנתי, אישה לא חייבת בלימוד תורה. אז למה גאים אתה? לא, אומר רבי שמעון, אבל אישה שמבטלת בעלה מן התורה, אומרת לו, אל תלך לשיעור, אל תלך לשיעור, אל תלך, אל תלך. אבל זה הקביעת עתים שלי, זה אני פעם ביום, שעה ביום. לא, לא, מאמי, לא, לא, בוא סיבוב, בוא סיבוב. בוא נעשה סיבובים, סיבובים, סיבובים. בוא נסתובב. לאן נסתובב? בוא, יש בלק פריידי. יש בלק פריידי בזרה. בוא תעמוד איתי בזרה, נקנה שתי חציות במקום ב-600, ב-200, ונעמוד בתור 200 שעות. כן, בוא חיים, בוא חיימוש, בוא קושקוש, בוא ממוש. אבל למה יש לי שיעור עם הרב קבוע שעה? למה? מאמי, בוא סיבוב, נו. אבל נו, אני כבר לא, יש... אבל זה גם שלום בית, זה גם תורה. מה שלום בית? מוטי, אישה חכמה לא מוציאה את בעלה לחנות של נשים. למה חוץ ממנה יש שם עוד 1,000 נשים? למה להוציא? אישה חכמה לא מוציאה את בעלה לחנות של בוא איתי, בשמה בוא איתי.
אישה חכמה הולכת לבד קונה חוזרת, תני לו בבית ללמוד תורה, תני לו בבית להתקדש, זה שלום בית. לא, בוא איתי מאמי, בוא איתי ממוש, בוא איתי קוש קוש, והוא בסוף, חמש דקות מכיר איזה מישהי, לעזור לך? קוש קושונת? אני מחפשת פה את, את המבורגר בדץ, נשמה, אני כולי בדץ. אני כולי ברוך דיין האמת עוד שנייה, אני מה זה בדץ. בואי נשמה תורה, בואי נזה פה תתכופפי, תקחי ככה, נשתבר שם הולד. ואשתו אומרת לו, מאמי. אני נשמה, אני חוזר לאשתי, אבל אם תרצי יותר מהמבורגר כפרה עלייך, I'm here. אני כאן. יש לי גם כרטיס ביקור, אני... בני סלע. האנס, אננס. ואשתו אומרת לו, קוש קוש, איפה היית? פה, כפרה עלייך. חיפשתי לך המבורגר, אני נוסעת לך לאש, בנינג'ה. איזה נינג'ה היה שקרן! למה צריך אותו? היה לומד בבית תורה! היה לומד על צניעות וקדושה ושמירת העיניים ולהפסיק לפלרטט, יא חתיכת פלרטטן. היה לומד על שמירת הלשון והעיניים וקרנית העין לפני שתשרף לו. ושמירת הברית והקודש. הייתה מרוויחה גם בעל יותר טוב וגם לשטויות, אבל היא רצתה סיבובים, סיבובים. בסוף הכל מסתובב לה. אומרת התורה בעקבות שנשים מבטלות בעליהן מלימוד תורה, בבוקר היא, אין אוויר, הלכה כפות. טוב, אומרת הגמרא, הבנו על נשים. אז למה תינוקות מתים? תינוקות יוכיחו. טוב, גויים הבנו למה מתים אלי. נשים הבנו גם למה מתות. על גברים יהודים כבר אנחנו מבינים שהם מבטאים תורה, אבל תינוקות, מה שהם שמתים מקומים מהזכרה? אמר רבי שמעון, תינוק שנפטר, ביטל תורה מאביו. מה? תינוק לא חייב לימוד תורה. ומה, הוא תינוק? הוא ילד קטן, איך הוא ביטל תורה מאביו? מה, אין לו דעת? אמר רבי שמעון, הפריע לאביו ללמוד. לא, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי את זה, לא הבנתי. לא הבנתי. אמא לחסת קניות עכשיו, תקשיב, אמא לחסת קניות. אמרה לבעלה, קוש קוש, אני כבר לא לוקחת אותך החוצה, אני רוצה לנשום. אני משאירה לך את פלוני, שתשמור על הבייביסיטר, בסדר? טוב נשמה. פותח את הגמרא, לומד. אמר רבי, אמר רבי חנה ברוך, מתחיל ללמוד. פתאום יש לו, אבא, אני רוצה מטרנה. אתה רוצה מטרנה? טוב. עושה לו מטרנה, מביא לו, חוזר ללמוד. אבא, יש לי זה, שירותים. טוב, יש לך שירותים. בוא לשירותים. חוזר מהשירותים. אבא, תשחק איתי. אבל אני בלימוד. אבא, מה זה? קורא לו. מה אתה עושה? אבא. מה אבא? אמא. איפה אמא? אני רוצה אמא. שעתיים במקום ללמוד, מרגיע אותו, משחק איתו, מעיף אותו, תופס אותו, מחזיק אותו, הלך לו על לימוד תורה. אומרת התורה, גם התינוקות יש להם מזכרה. לא הבנתי. מה, אתם לא שואלים למה? נו, איפה השאלה? תשאלו, תשאלו. מה, צריך גם עת לזה ועת לזה? עת לטפל באלה. נכון. הוא לא יודע מרן רש מם וב בשולחן ערוך, הלכות תלמוד תורה וערך התורה, הוא לא יודע. הוא לא למד את זה. אז למה הוא נענש? יש לי שאלה עליכם. אדם עכשיו בבית עם חמצן יושב. בא תינוק. בן שנה וחצי יושב לו על ה... צינור חמצן, מה זה קרה? ואבא, והוא קרה, והוא...
מת האבא. מי השם? התינוק. אבא עכשיו עם בלון חמצן, צדיק, עזוב עכשיו שכל, עזוב רגש, עזוב את הרגש. רגש, אני אתן לך קצת רגע, נכנסת לך לעומק, כמו שהמעמוד תלמון גבוה היום. אבא יושב עם בלון חמצן ככה, אז יודע מה יושן? התינוק, ילד בן שנתיים שלוש. בא יושב על הצינור חמצן, מה שמעביר חמצן מהמכונה לגוף. שורה תחתונה, עזבו עכשיו רגש. אבא נחנק, אבא מת, מי אשם? הילד. אבל צדיק, אתה יודע מה, אני אשאל אותך עוד שאלה. סבתא בבית מול המרפסת קורא תהילים. הצינור שלה מחובר ובקושי זה, זה ככה זקנה כבר. והנכד שלה יושב לה על הצינור חמצן. יושב לה, יושב לה, אבל יושב ישיבה, אני אין אפילו פתח. נחנקת. ואתה ממול במרפסת השנייה רואה את הסבתא מכחילה. ויש לך אקדח צלפים, רובה צלפים. לפי הדין, מה אתה אמור לעשות? מי אמר? למה? קודם כל, מטפל לו באחד האיברים. זאת אומרת, אם יכול לפגוע לו ברגל או ביד, כדי שזה יזיז אותו מהבלון, לא להרוג אותו. אבל אם החיים של הילד הוא החיים של הסבתא, למה במקרה הזה החיים של הסבתא? כי מי עצר את החיים של הסבתא? הילד. מה הוא נקרא לדין ההלכה? יש לו דין של רודף. יש לו דין של רודף. אחד שרודף לסיים חיים של אדם אחר. ברגע שמישהו מסיים חיים של מישהו, לא משנה אם הוא בן שנה והיא בת 145. אבל הוא חסר מודעות, הוא לא יודע מה הוא עושה. אבל יש לו דין של רודף. צדיק, אתה ברגע שאתה צודק. אוי ואבוי, אנחנו יודעים שאתה צודק. אבל רגע. עכשיו תחשוב שזה אימא שלך בת 50, לא עלינו, אימא שלך בת 50, והיא תיישב ילד בן 3 שנים, שנתיים וחצי. וזה אימא שלך. היית גם אומר, לא היית אומר. למה? יש דין בתורה, דין של רודף. מה זה רודף? הילד כרגע בדין של רודף אחרי הסבתא. אתה צודק, אין לו גם דעת, הוא גם לא למד מרן הבית יוסף, הוא גם לא בקיא בהלכה. אבל אין מה לעשות, עכשיו הסיטואציה כזו. הילד והסבתא, היא בת 50, הוא בן 3. הוא יושב לה על הבלון חמצן. נחנקת, עוד שנייה יתגדל ויתקדש שם רבה. עוד שנייה, ברוך דיין האמת, שלטי חוצות, מודעות אבל על הסבתא. אתה, בתור אחד שמקיים את התורה, צריך לדעת. הילד הזה יש לו דין שרודף. הוא רוצח את הסבתא. עכשיו עזוב, בוא נגיד שאותו האבא מת. מי, עזוב, הילד לא יגידו על שילד רוצח, הוא ילד קטן, מוטי, אבל מי הרג את הילד אבא בסופו של דבר? הילד. לכן אומר רבי שמעון, ילד, יש לו גם מזכרה, כי גם הוא יכול לבטל תורה בישראל. ועל ביטול תורה, אבון ביטול תורה, אין הקדוש ברוך הוא חס על שום בריאה בעולם. למה? כי אומרת התורה, תורה בעולם. תורה בעולם זה חמצן בעולם. תורה זה אוויר. ולא משנה מי ביטל אותה ולמה, מי שמבטל אותה ביטל את האוויר. אתה מבטל תורה, ביטלת חמצן בעולם, מוטי. ביטלת תורה, ביטלת האוויר בעולם. ביטלת תורה, ביטלת את המים, את הגשם, את הברכה, את הטל ומטר, ואת החמצן, והפחמפו, דו פחמצי, וחמצפצצי, ואת ה... CO2 ו-CO7 ו-R, איך קוראים לו? רונלדו C7, אני יודע. לא יודע, זה דברים קשים. מה היום הוא עלה למעלה? רבותיי, אומר הרב הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, התנא האלוקי אומר, כל פעם שאדם מונע ללמוד תורה, אתה מונע חיים מעצמך ומשל קרוביך ומשל העולם. כי באבון לימוד תורה ותלמוד תורה, באבון זה יש מתים רבים בישראל. יש גמרא בסנהדרין שחזקיהו היה קודש קודשים עם כל הסיפור של סנחריב. את מכירים את הסיפור, ארז? הוא נכנס לבית המדרש, נעץ חרב בבית המדרש ואמר להם,
מי שלא יקיים את זה ידקר בזה. מה אמר להם? מי שלא ילמד תורה, אני דוקר אותו בחרב. הם באו, מיליונים, מיליארדים באו. הם באו לגמור את חזקיהו ואת כל ה... נכנס לבית המדרש עם חרב, אמר להם טק, נעץ אותו בבית המדרש והביא את הספר של התורה. אמר להם, מי שלא ילמד את זה, ידקר בזה. הרב הקדוש, הרב אוירבך שואל שאלה. אין עונש של מיטה על ביטול תורה. אין עונש כזה. אם אתה עכשיו מבטל תורה, אין עונש של מיטה. לפי התורה אין עונש כזה. זאת אומרת, לא סקלו אותך עכשיו בארבע מיטות בדין, הכוונה. ביטלת תורה? בוא, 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 בוא. ירק בא לי עבור? בוא, שריפה, חנק. בוא, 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 סקילה. בוא, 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 בוא. אין עונש כזה על ביטול תורה. אז למה הוא רצה לנוס אותם בחרב? שאלה. אמר להם, אם לא תלמד... מצוות לימוד תורה זה מצוות עשה מן התורה? כן. אז לא קיימת מצוות עשה. מצוות עשה אחרי 120 הקדוש ברוך הוא ידון איתך. פה אין קשר. פה אתה לא... אל תעבור על לא עשה. אל תעשה, אל תעבור. אבל אל תעשה, זה שכר לעתיד לבוא. לא, לא עשית, תעשה, בעיה שלך. אז לא למדתי תורה. למה אתה נועץ חרב? אומר, מי שלא ילמד, ינעץ בחרב. למה? יש לך תשובה, ארז? אתה גורם למחלה הזאת... כי מה אתה גורם? למחלה הזאת לגדול. כי אומר הרב אוירבך על חזקיהו, שמי שלא לומד תורה, הוא גורם שתהיה תמותה ולא יהיה חמצן בעולם. ויש לו מה? יש לו דין? רודף. של רודף. אומר, לכן אמרתי להם, כי מי שיש לו דין של רודף, צריך לקבל חרב. אתה לא רוצה ללמוד תורה? אתה לא רוצה להציל את הכדור? אתה לא רוצה לקרב את המשיח? אתה לא רוצה לחזק אנשים? אתה יכול אבל! אתה, יש לך את האפשרות, הכלכלית, הפיזית, הגשמית, הרוחנית, אתה יכול! אתה לא רוצה? אין בעיה, אתה בדין של רודף, אומר הרב אוירבך. לכן אמר חזקיהו, מי שלא ילמד את הספר הזה, ינעץ בחרב הזו. לכן, כשאתה רואה ישראל מבטלים תורה, מתגברים צרות בישראל. יש הרבה צרות בישראל, מוטי? אני חושב שאתה שומע לא פחות ממני. למה? מה יש, יותר תורה או פחות תורה? יש פחות תורה. פחות תורה בהרבה. בהרבה. וזה אומרים לי אנשים זקנים וצעירים. יש לי נכד של איזה, נין של איזה סבא קדישה אחד, קדוש. אמר לי, תמיד סבא אמר לי, תזכור, אני בן 100, אתה בן 20. אמר, תזכור, מה שאני ראיתי, זה היה הרבה תורה. מה שאני רואה היום, זה הרבה כיפות בלי הרבה תורה. ולכן אתה רואה עבריינים עם כיפות. ואתה רואה צרות עם כיפות. מה שאצלנו היו קצת כיפות, קצת בני אדם, הרבה תורה, בלי צרות. היום יש יותר צרות, כי אין תורה. זה אמת. אמת. לכן, בזה אני מסיים. מי שלומד תורה, הוא מלמד תורה, הוא מזכה את הרבים, הוא מארגן שיעורי תורה. אומר רשב"י הקדוש, זו זכות שלא ניתנת לעולם. זו זכות שלא כל אחד מקבל אותה. יש אנשים... יש לי בחור, היה אצלי בשיעור, אמר לי, נפטר מישהו, אני חושב שהיום קיים ישיבה או מחר. מוערך 50-60 מיליון. הוא אומר, דע לך, אין לו שום זכות ב-50-60 מיליון. אמרתי, למה? הוא אומר, הוא היה תורם את כל הכסף שלו רק למפעלים של אנטי-תורה. רק למקומות של ביטול תורה. BDS, בצלם, שלום עכשיו, נפטר. מישהו בן 50 מיליון. הוא אומר, עם ה-50 מיליון, מה יכל לעשות? לגמור את הצרות של ישראל. איך? תורה. מה עשה? הביא יותר צרות. עם הכסף שלו, ביטול תורה. לכן אומר רבי שמעון, מי שמזכה את הרבים, יצר הרע יקפוץ עליו לבטלו מזה. יצר הרע יגיד לך, לא יודע, למה, למה, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה, למה? כי אם יעשה את זה, ייתכן ויוסיף חמצן לעולם, תארה בעולם, טוב בעולם, כי אין טובה אלא תורה, שהיא הטובה ביותר שאדם יכול לעשות עם עצמו ועם חברו. זו תורה. לכן רק מעטים, ועל זה כותב רבי נחמן, שהם נשמות טהורות, שפנימיותם טהורה, שיש להם זכות לזכות ישראל להגדיל תורה ולהדירה ולקרבם להבינו שבשמיים. אפילו אדם רשע עושה מעשה רשע, איך אתה יודע שיש לו באמת איזשהו מקום בלב לקדוש ברוך הוא, מתעסק בלזכות ישראל להתקרב להבינו שבשמיים. למה? תומכי המאושר כתוב.
כי זה כל חיותו של האדם בעולם. היית בשיעור תורה עכשיו? תגיד, אבא, אני הייתי בשיעור תורה, אני מכוון את זה להקים שכינתה מאף, אבא, אני מקיים את זה לשם שמיים, שיהיה לך נחת, אבא. אני באתי לשיעור תורה שקצת יהיה לך נחת מני, כי אני יודע שאת זה אתה אוהב הכי הרבה. אני יודע שבעולם אתה לא אוהב כלום יותר מתלמוד תורה, ואני באתי לשמוע תורה, אבא, אני רוצה את השעה הזאת לתת לך מתנה. אין תשובה יותר יפה מזה. סיימת ללמוד עכשיו שעה בספר? אבא, השעה הזאת שלמדתי, אני נותן לך אותה מתנה. אבא, מתנה, אמן לי, את השעה הזאת נשבע לרוץ, לרוץ שכר. הוא עושה שעה הזאת לתת לך מתנה. יש לך נחת, אני נותן לך מתנה. נסעת למקום, למקום, מקום, למקום, מקום, מקום, התעייבת, באת עייף, גמור, אתה מזין, נכנסת למקלחת, אתה כבר בחוץ 9 מעלות, והמקלחת שלך 4 מעלות. אתה אומר, אבא, השתבח שמו לעד, אין לי שום בעיה עם המעלות. רק את הזעה הזאת, אני אתן לך אותה מתנה, אבא. אתן לך אותה מתנה. אמר רבי שמעון, אוהב השם זה. שוודאי שכל מה שעשה בחייו ופגם בטיפין, בטיפות שהוציא לבטלה, ודאי שהזמן שעשה למען התורה, ודאי שזה זמן שהולך איתו לנצח, וזמן הנצח ילך כנגד טיפין של בטלה. אדם שעכשיו הזיע למען הקדושה, הלך תל הפלקטים, הלך אפילו עם האצבע שלו, התעייף, שלח את, את הפלקט ל-100 אנשים, 200 אנשים, העביר, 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 העביר. אתה רואה אותו עייף, לקח שעה, מה השעה הוא עשה? זיכוי הרבים. לקח את הפלקט, הפצת לעוד כל מי שאתה מכיר, לכל מקום, לכל אתר ואתר. אבא, עשיתי את זה, בשעה הזאת עייפתי, הלכו לי האצבעות, הלכה לי השעה, זאת לא יודע מה רוצה, זה לא יודע מה רוצה. אבא, עשיתי את זה לכבודך, שאולי מישהו יתחזק בשיעור שם. אומר, והשעה שהתעייף מהקדושה, חיפרה לו על השעה שהתעייף בתומה. כל שעה של תומה. הנה, לירן, תספור כמה יש פה יהודים, שמעו את השיעור, אתה באת ברבע ל-10 ל-10. אנחנו פה משעה 8:30. היה חצי, 20 ומשהו דקות דיבור, בלי שבאת עוד לא היה מוקלט. דיברנו, שאלות, תשובות, היה פה שאלות יפות. כל השעה וחצי כפרה עליך, תכפיל במספר אנשים שישבו פה שעה וחצי, ושיושבים בבית ושומעים אלפים ועשרות אלפים, תכפיל את כל השעות האלה, זה כל השעות האלה שלך חיים שלי. תומכי המאושר. מי שמבין את השיעור הזה, ונהיה לו ערך לתורה אחרי השיעור הזה, מבין שיושבים פה עשרות ומאות, בבית עוד אלפים, תכפיל אותם בדקה ועוד דקה ושעה וחצי, שזה 90 דקות, כל דקה ודקה שלך. וזה כנגד כל דקה ודקה שאולי ביטל את התורה. אין תשובה יותר גדולה מביטול תורה שיש על התשובה שעושה על ביטול תורה שעושה קיום התורה. ושיעור תורה זה קיום התורה. בטח מותי. לכן שהקדוש ברוך הוא אוהב מישהו ומחזיר אותו בתשובה, איך נותן לו לכפר על העוונות שלו? הופך אותו לזכות הרבים. סימן שהוא אוהב אותו. זכה את ישראל. למה? מזכה, מאיזה לשון בא מזכה? מלשון זיכוך. מזכך. זיכוך. שאתה מזכה את ישראל, אתה מזכך אותם, תאר אותם. אתה מתאר את עצמך, אותם. זה כנגד כל התאומה והטעויות שעשת בחיים. מספיק שפגעת באבא ואימא שלך. ואת עכשיו בא לאבא שלך, אומר לו, אבא, כל מה שפגעתי בך כל החיים אני מצטער. מהיום אני מבטיח לך? אבא, אני שלך. אומר הרב חיים מוולוז'ין, דע לך. כל העבירות שעשת מול אבא שלך הופכים לזכויות. רק על התשובה שעשית. כי מה יותר כיף לאבא שהבן של 30 שנה גמר אותי, וגם אחרי 30 שנה שגמר אותי, עכשיו הוא מתעורר להבין שאני כאן, שאני אבא שלו. איזה שמחה יש לאבא? זה כמו השיב בניו, פדה אותו מהשבי. אבא שהבן מכבד אותו, הוא מכבד אותו מותי. אבל אבא שהבן לא כיבד אותו ועזב אותו, פתאום חוזר אליו, השמחה שלו חוזר יותר גדולה ממי שהיה לה יותר. זה התורה. מקווה שהתחזקנו. בעזרת השם, שעה נשמע להתחזק. מקווה שהתחזקנו. טיפה, כל אחד יעשה טיפה מאמץ ואנחנו נהיה למעלה. רבי נחמן, איפה קבור? לירן, תן לי פוקוס על לירן. לירן, כפרה עליך. נראה לי. אה? תגיד לי, רבי נחמן, איפה קבור? לפי הפשט שאתה יודע. באומן. והוא נקרא רבי נחמן מאומן או רבי נחמן מברסלב? מברסלב. למה? רבי נחמן קבור באומן. וכולם הולכים לרבי נחמן שהוא באומן. אבל כולם קוראים לו רבי נחמן מברסלב. כי את התורה שלו הוא למד בברסלב. איפה שלמד התורה, שם נחשב שאתה נמצא. עזוב שהוא קבור באומן. אבל איפה הוא למד תורה שזה העיקר? ברסלב. הוא רבי נחמן ברסלב.
לירן, הוא היה בישראל. הוא היה וחזר. אני לא יודע, כפר עליך, אני לא מבין. זה גלית יותר מדי גבוה. דוד ידע, אם אני אבטל תורה, אני מת. יצרה שיחק בו. באותו שנייה שיחק בו, עברו כמה שניות. תראו מדרש גדול. מדרש תהילים אבי. דוד בשנייה, שנייה אחת, שעזב לשנייה אחת התורה, נפטר בגיל 70. למה הוא ידע? מי שמחזיק בה, נושם. מי שעוזב אותה, גם אם הוא נושם, הוא חי מת. אין לו חיים. זה סיפור שעשיתי אותו לשיעור הבא, אבל אני כל כך אוהב את מוטי, אני חייב לספר לך את הסיפור הזה. היה אדם אחד, בגיל 100, עכשיו יראו איזה כתבה, שבן אדם בן 100, עם הפוכית יושב, בצפון, צפת או חצור, ראיתם את הכתבה הזו? שיראו אותם איך הגיעו לגיל 100, כל אחד מה אוכל בבוקר, מה? כתבה יפה כזו, והוא בגיל 100, ראית את הכתבה הזאת? הוא בגיל 100 כזה עם הפוכית, שר שירים של חסידים. רתוק. היה אדם אחד בגיל 118, היה רץ, עושה הליכה בחוץ, בלי מקל. הלוואי על כולנו, מוטי. שאלו אותו, סבא, איך החזקת מעמד עד גיל 118 ואתה עדיין הולך, נושם, מדבר, צוחק, מחייך, נראה כמו בן 60. אמר להם הקדוש ברוך הוא. אמרו לו, סבא, מה לך ולקדוש ברוך הוא? אתה לא נראה איזה צדיק. אמר, צדיק יודע השם. הוא יודע אם אני צדיק או לא. אני לא צדיק. אבל יש לי 3 נכדים. נו, אז מה יש לך 3 נכדים? לא, יש לי יותר. אבל יש לי 3 שבזכותם אני חי. למה, סבא, מה הם עושים? אני לא חסר לי כסף. ואני, הנכדים שלי שיהיו בריאים עד 120, הם כבר בני 55, 60, וגם 65. אז זה לא נכד, זה נכדים שלי, הוא אומר, סבא, לא הבנתי, מה קשור הנכדים בני 55, 60, 65, לזה שאתה חי עד גיל 118? אומר, מאז שהם היו בני 14, 15, 16, אני חילקתי ביניהם, אתה, מ-8 בבוקר, עד 4 לומד תורה בוקר. זה מ-4 בצהריים, מ-8 עד 4 זה, זה מ-4 עד 12 בלילה, לומד תורת ערב. וזה מ-12 בלילה עד 8 בבוקר, לומד לימוד לילה. אמרתי להם, אני מחלקל אתכם וזן אתכם ומפרנס אתכם. כל אחד מקבל סכום של כסף. בתנאי שכל אחד לומד את השעות ונותן אותם לי. כי אני לא יודע ללמוד תורה. אמר, 24/7 לומדים בשבילי תורה, אני תומך בהם, מחזיק בהם, אבל יותר מאשר אני תומך בהם, אני חי בזכותם. בן 118. אין מקל. עץ חיים למחזיקים בה, ותומכי המאושר. עלינו גבוה היום, מוטי, יאללה. שקאללה. איך היה שיעור, מוטי? איך היה שיעור? כן? איזה כיף לשמוע את זה. די, די, תמשיכו, תמשיכו. לא, לא. היה לי תענוג. הצדיק. כן, חיים שלי? אין לי כל הזמן, אני היחיד שחזק אפשר לומר במשפחה שמתחזק שלי. השתבח שלי. כל הזמן אתה מדבר תורה, כל הזמן עוקצים אותך מפה, עוקצים אותך, עוקצים אותך, אמרו לך, זה לא אנחנו, זה לא בשבילך. השיעור הוא בדיוק היה בשבילי להבין כמה, קודם כל כמה אני אוהב את בורא עולם. השתבח שלי. השיעור נתן לי להבין. דבר שני, כמה אני פשוט צריך להיות בשלי, לנסות, כן לחזק, כן זה, כן זה. שמחת, תדע לך, מגיע לו. זה, תדע לך. השיעור הזה כולו תודה ללירן, אשתו, לחם, חמה, להורים, למשפחה. באמת, מגיע לו תודה, מגיע לו תודה לירן. תדע לך, תדע לך, תדע לך. השיעור הזה היה צריך לצאת לבית במרפסת. אבל תדע לך, הוא החליט להעביר את זה, תראה השתבח שמולד ברוב העם, אדרת מלך. מה הוא גרם? הוא גרם לתושבים פה, לאנשים פה באזור שלכם, בעיר שלכם, להתחזק. אה? איזה מתוק. לירן, אני אוהב אותך אהבה גדולה. אהבה ענקית. אני רוצה אתך באוטו איזה ספר מתנה ממני. מי שאין לו את הספר אמא והבן וירצה,
לבוא לאוטו, לרכוש אותו באהבה, אני אתן לו ספר. מי שקרא אותו, לא נשאר לו עין יבשה. אז מי שרוצה בעזרת השם יבוא, אני אתן לו. קהל קדוש, היה לי תענוג איתכם, אני שעה וחצי פה, לא בא לי לקום, אבל עליתי גבוה מדי, אני צריך לנחות היום, אני צריך לנחות כבר. קהל קדוש, אני מודה למזמיני הערב, למזמיני השיעורים, שכל מי שמזמין שיעור תורה, יהיה לו ברכה והצלחה, אמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לפתח תקווה, לאלה שצופים בבית, בכל עיר ועיר, בכל שעה ושעה, 052-977-1033 להזמנת שיעור תורה. מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב בעיר שלכם, או בכל עיר ועיר שאתם נמצאים וגרים בה, אם אתם גרים כאן, אז פתח תקווה, מקום אחר, את השם של העיר והשם שלכם. אתם שולחים הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, ויצרפו אתכם למספר 050-63-222-63. היום אנשים קיבלו פה עדכונים מהארגון, אני מאמין. מי שמצורף אלינו מקבל כל יום עדכון, בתנאי שהוא גר באותה עיר כמובן, אז הוא מקבל. הנה, שמעון הצדיק אומר, מי שעושה שיעור תורה פה, הוא תורם לכם את הבית כנסת, העיקר שיהיה פה תורה. הנה, השתבח שמולד, מתוק. מתוק, שיהיה רפואה לאחיך בעזרת השם, וכל הישועות בעזרת השם. שיעורים יוטיוב בלייב. עכשיו שאלה, לעשות שיעור שלם על נגד סמים ועל כל שיעור, שזה מוגזם. 40 דקות נגד הרק לזה, או שזה מוגזם יותר מוגזם? לא מוגזם. תתת על זה? ככל שיותר תביא את הנושא הזה ותחדיר את הנושא הזה, ואפילו יש שאומרים, ככה כתוב בחנוך לנער, לחזור על הפסוקים עוד פעם ועוד פעם, לחדד את הפסוקים, לחזור עליהם, ולהביא, להביא, להביא את זה יותר ויותר לחדד, מצוין מאוד. כן. טוב מאוד. אבל אפילו יבואו קהל, אבל יבואו צדיק שלי. שם ברכת ברכה והצלחה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צורי. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.